בגלל חיות? מה אתה תראה אותנו? אני יצאתי. זה וידאו כאילו? אני שופכת את כל זה עליך, שופכת. מה אתה עושה? אתה מצלם כאילו? שלומי, אתה מסריח. אתה... שלומי, אתה צעיר? בואי, כללי אותו. שלומי, רד 20, שלומי. מה זה? שלומי, יש בעיה שאתה כזה גבוה. שלומי, זרת, דרכת עליי. דרכת עליי. כואב לך? הוא דרך עליי. בואי, מהר נילי, מהר, כנסי. לא, תביא לי את הנעל. אני מצלם את הנעל. לא מתאבד את הנעל. אני לא אחזיק מעמד הרבה ככה. אני רעבה. אני רעבה. בלי זה. איי! תביא כבר. מה קפצי? הבן אדם בגובה 2 מטר, מה קפצי? טוב די, לא נגמר לך הסוללה כבר, תביא את זה. לא, עוד לא. קחי את זה. תעשי שנייה. שנייה, אני אשים אותו. תגבי. תביא, אני שופכת לך מים. קחי את זה. תביא את זה. תשפכי עליו. אני לא מצליחה. למה את מפחדת? לא מפחדת, אני לא מצליחה. הוא גבוה מדי. נו, מפגר, תביא כבר. אני קוראת אתכם. לא. רואה פה. תביא את זה. תיקח אותה נעל. תעזור תדבר לנו, אותו, אבל תיקח אותה נעל. תביא את זה כבר. איזה מגניב, אתה כאילו מצלם מלמעלה. טוב, די. מה רע עליך? אנחנו צריכות ללמוד. הצלחתי. הוא עזב. שלומי, אתה מת. לא יודעת. טוב די, תכבה את זה. אף אחד לא מעוניין לראות את זה. תכבה. את חושבת? כן. בואי נראה איזה תגובות תקבל על זה בפייסבוק. תמחק את זה עכשיו. ממש לא, אחי. בואי נראה. תכבה את זה.